רגע, יש לי פה אורחים, אז אנחנו פה עושים איזה תרגיל בשבירת אלמוג. אלמוג הזה למעשה המונטיפורה. אני לא רוצה שתיכנס יותר מדי לאקרופורה אחרת, אז אני אשבור כרגע איזה פלטה. עם היד אני נעשה בעדינות, אופ. שברתי פה למעשה שתי חתיכות. ומזה אפשר לגדל אלמוגים חדשים. אני יכול לדוגמה לשים את זה פה מאחורה בא לי, לשים את זה פה, ואת זה אני יכול לשים גם במקום הזה. אפשר לגדל מזה אלמוגים חדשים.